צהריים טובים למי שמתחבר אלינו מאזור המזרח התיכון, ובוקר מוקדם מאוד טוב לדוקטור ארנון דגני שמתחבר אלינו מפנסילבניה המושלגת, והתעורר קצת לפני 5 כדי לתת לנו קצת מהתובנות שלו. אנחנו היום פותחים באופן חגיגי את סדרת ההרצאות שלנו, צערי מזרח תיכון, ובעצם בסמסטר א' אנחנו נעסוק ב30 שנה להסכם אוסלו. באחד הפוסטים בפייסבוק אמרתי, אנחנו מדברים על היום שלפני. למעשה סדרת ההרצאות הזאת תוכננה לפני אירועי השביעי באוקטובר, והשיחה הראשונה שלי עם ארנון, אחרי שנחשפתי לפודקאסט המעולה שלו, הסכת אוסלו, הייתה זהו, אנחנו צריכים לחזור לנושא הזה ולדבר עליו ולנסות להבין את ההווה שלנו. ואז אוקטובר קרה ושינה הכל, או לא, וטרף את כל הקלפים, או לפחות חלק גדול מהקלפים. ואז בתוך הכאב והאבל, אבל גם הבלבול הגדול, שאלתי את עצמי אם אנחנו נשארים עם הנושא, והחלטתי שהנושא הזה, אני חושב שהוא רלוונטי מאוד גם בהקשרים הנוכחיים, ושיכולים לצאת דברים מאוד מאוד מעניינים מלדון דווקא בנושא הזה של אוסלו. ואני אעבור להציג, אני אגיד כאילו מה אנחנו הולכים לעשות. דוקטור דגני ידבר משהו כמו 45 דקות, ואז אנחנו נפתח את הצ'אט ואת הקהל, מי שירצה לשאול שאלות. אנחנו מאוד מאוד נשמח לא לשאול תשובות, אלא לשאול שאלות קצרות וממוקדות, כדי שנוכל להחכים מהאורח שלנו. אז דוקטור ארנון דגני מדבר איתנו עכשיו מפנסילבניה, הוא מרצה בלי-היי בסמסטר הנוכחי, הוא חוקר במכון מולד, והוא גם עמית במרכז הרמן ליהדות זמננו בירושלים. הוא גם מפרסם בבמות אקדמיות, אבל הוא גם פובליציסט. אם תגגלו את השם שלו בעברית ובאנגלית, אז תראו כתבות שלו ומאמרים שלו במקומות אקדמיים ומקצועיים, וגם במקומות שיותר עוסקים בכאן ובעכשיו. והוא עשה מעשה אמיץ. הוא לפני כך וכך חודשים, והוא יספר על זה, הוא נכנס לשדה המוקשים הזה, שנקרא תהליך השלום, ונתן לנו את הכלי הזה שנקרא הסכת אוסלו. אני למדתי ממנו המון. אני חושב שיש בו תובנות מרתקות, ואני חושב שמי שלא שמע אותו מקרב השומעים כאן, ממליץ מאוד לשמוע ולהעמיק חקר. והיום דוקטור דגני בעצם ייגע בסוגיה הזאת, האם אוסלו הוא היסטוריה. בבקשה, דוקטור, הבמה שלך. תודה. אתה יכול לתת לי לחלוק מסך? כן. שנייה. הכנתי מצגת שאמורה ללוות את ההרצאה באופן גרפי, לא... אין שם מידע חשוב במיוחד. שיר סקרין. אוקיי. שלום לכולם וכולן. קודם כל אני רוצה להודות ליוני פורס שמארגן את הסדרה הזאת והזמין אותי. יוני הוא עמית אקדמי אמיתי וחוקר מעולה, ואני בטוח שהסדרה הזאת שהרכיב תהיה הצלחה כבירה. תודה לכם שבאתם. נתחיל. אז כל חוקרי הסכסוך הישראלי-פלסטיני זה למעשה קבוצה שכוללת את כל אזרחי ישראל, ורצו לחשוב ארוכות על הנחותיהם לנוכח מתקפת הטרור של 7 באוקטובר, כולל אני. הייתי אומר שמבחינתי, אני חשבתי שחמאס לא יסכן את קיומו כישות ריבונית ברצועת עזה, ויהיה מעוניין לשמור לסטטוס קוו במשך עשרות שנים קדימה. אני אישית לא הייתי בעד המשך
הסטטוס קוו הזה, הקשר הזה עם חמאס, זו הייתה יותר האג'נדה של הממשלה, אבל בהחלט חשבתי שהמדיניות הזאת יכולה להמשיך, שוב, עוד הרבה שנים. ושאם חמאס יחליט לשבור את הסטטוס קוו, זה לא יהיה כה קטלני. מה זה למעשה הסטטוס קוו שנשבר? אנשי ימין יאמרו שזה הסטטוס קוו של אוסלו. נגדי הממשלה יגידו שזה הסטטוס קוו של נתניהו, של ביבי. וכמו תרכובת כימית שמכילה כמה יסודות, אי אפשר להפריד באופן נקי בין המרכיבים, אי אפשר להרכיב בין ה-H וה-2O ולהגיד מה מהם יוצר את הטעם של המים ומה יוצר את המרקם, הכל ביחד. אוסלו ללא ספק אפשר את הסטטוס קוו, ונתניהו ללא ספק הוא זה שעיצב אותו מאז 2009. ומזלי, לא הייתי צריך לשנות הרבה בהרצאה שהכנתי מאז ה-7 לאוקטובר. זאת הרצאה שנכתבה באנגלית, אז שיניתי רק את השפה. אוסלו קרה לפני כ-30 שנה, 30 שנים. הוא כבר שייך למחוזות ההיסטוריונים. ההיסטוריה, זאת היסטוריה שכתובה טוב, לא צריכה להשתנות על בסיס אירועי העתיד. אחרי טראומה, כמו ה-7 באוקטובר, הפיתוי הוא לראות כל פרט, ידע, כל אירוע, כל פיגוע, ציטוט של מנהיג חמאס או של שייח מקטר. פיתוי לראות בכל הדברים האלו מה-20-30 שנה האחרונות כמוביל לטרגדיה של היום. באופן דומה, אני כשהתחלתי לחקור את ההסכם לפני כמה שנים, היה קשה שלא לראות את האינתיפאדה השנייה, הטראומה הלאומית של עד נכון אולי לאוקטובר. היה קשה לא לראות את האינתיפאדה השנייה כמה שסוגר את תקופת אוסלו מבחינת תיקוף היסטורי, כיעד היחידי והטבעי שאליו הובילו ההסכמים. זה ממש הייתה העבודה המנטלית שהייתי צריך לעשות. בישראל, בין אם אתם כותבים וכותבות בשנת 2004 או 2014 או 2024, עצם המילה אוסלו מתמצתת סיפור של הונאה פוליטית, נאיביות שמאלנית, טרור ברחובות ישראל, קיטוב עמוק בחברה הישראלית שהוביל לרצח רבין, ומעל הכל זה מסמל כישלון. ואני אומר לכם במאמר מוסגר, שמספר האזנות להסכת מאז ה-7 לאוקטובר קפץ. אם אתם רואים עכשיו את המצגת, אז אתם רואים שאוסלו זה היסטוריה חיה. זה תודות לא מעט לראש הממשלה, שהחליט שההסכם הזה הוא שאשם בטבח. אוסלו, שנחתם לפני 30 שנה, אפילו לצליל של המילה עדיין יש לו כוח פוליטי. אוסלו. רק אם שמים את המילה אוסלו, בדוגמה נגיד במשפט, תראה מה קרה באוסלו, תראו מה קרה באוסלו. זה יכול להחליף כמה מאות מילים שינסחו טענה נגד הסכם מדיני עם הפלסטינים. תגיד למשל, שתי מדינות הוא הפתרון הכי טוב מכל האלטרנטיבות? התשובה תהיה, אבל אוסלו. השליטה על הפלסטינים מערערת את מעמדנו בעולם, את היסוד המוסרי של המדינה, את הדמוקרטיה בחברה הישראלית. התשובה תהיה, אבל אוסלו. הכיבוש יוביל למדינה דו-לאומית ולסופה של הציונות, כפי שאנחנו מכירים אותה, אבל אוסלו. ולאחרונה, אפשר גם לשמוע את הטענה של המשאבים שנדרשים בשביל להבטיח את ההתנחלויות לא מאפשרים להגן על גבולות המדינה, התשובה לזה, אבל אוסלו. בקרב הישראלים, לומר אוסלו, זה לרוב קיצור, תראו מה עשו לנו הפלסטינים באוסלו. עכשיו, הקדמתי קצת עם השקופית, אבל בשורה התחתונה, הזיכרון ההיסטורי הקולקטיבי של תהליך אוסלו, וזה לא משנה יותר מדי אם יש לכם זיכרונות אישיים ממנו או לא, גם אם נולדתם אחרי שחתמו את ההסכמים, או אחרי שההסכמים כבר התפוצצו. אוסלו ממש גולת הכותרת של הטיעונים נגד פתרון שתי המדינות בין ישראל לפלסטין, ונגד הליך מדיני עם הרשות הפלסטינית, ועם פת"ח ועם אש"ף. ואגב, ובעצם לא אגב, כאילו חשוב מאוד שנבין, אותו זיכרון משחק
פחות או יותר את אותו תפקיד בוויכוח הפנימי הפלסטיני. כלומר, גם בצד הפלסטיני, כל דיבור על זליחת המאבק החמוש, או לפחות המאבק הצבאי, לטובת מאבק לא אלים, או למאבק עממי, למשא ומתן, שהסתיים במדינה בגבולות 67, גם אצלם אוסלו מהווה תחליף לטיעון ארוך ללמה זה לא אפשרי. בקרב הפלסטינים, לומר אוסלו, לרוב משמעותו לומר מדוע אין תחליף למאבק החמוש, ואין תכלית למשא ומתן עם ישראל. כמו שאתם רואים בצילום הזה של הבחור שמחזיק חולצה. אז אם באמת נכנסים למחקר הזה בניסיון להיות חף מכמה שאפשר מפניות, להיות מרוחק ככל הניתן מההטיות שלך, אז יש משהו בתמונת ראי של ההשקפה הישראלית והפלסטינית על אותו אירוע, על אוסלו, יש בזה משהו שכבר גורם לחשוב, ממריץ את המיצים האינטלקטואליים של הביקורת, שיש כאן, שבגלל שיש שני צדדים שרואים את המציאות באופן כה הפוך, שכנראה אף צד לא יכול להיות צודק ב100% בפרשנות ההיסטורית שלו. זאת אומרת, כבר כשאתה נכנס לסיפור הזה ואתה קולט שהפלסטינים, החברה הפלסטינית רואה את הסכם אוסלו, ואת המשא ומתן, את התהליך בצורה הפוכה מהישראלית, זה כבר גורם לך להטיל ספק באחד מהנרטיבים, או אפילו שניהם. כשאני נכנסתי למחקר, ניסיתי להיפטר מההטיות שלי כישראלי, ונמנעתי מלסגל לעצמי את ההטיות שיש לפלסטינים. ולפעמים זה קורה, לפעמים אקדמאים עושים את זה, מתבלבלים בין ביקורת הנרטיב הלאומי שאתה גדלת בו, לבין אימוץ הנרטיב הנגדי. אז אני בפודקאסט הזה אימצתי הטיות, וזה אני מוכן להגיד, זה הטיות שלי, והן אולי הטיות שאמורות להיות לכל היסטוריון או היסטוריונית, במיוחד מי שחוקר סכסוך כה עמוק, כה ארוך שנים, כה מקטב. מבחינה עולמית זה מקטב. אז קודם כל האינטואיציה שלי כהיסטוריון הוא שהנרטיב שאפיק כתוצאה מהמחקר צריך להיות שונה מזה שיופץ על ידי מקורות ישראלים רשמיים ומקורות פלסטינים. כל פעם שראיתי שאני מתנגש באיזושהי טענה שמושמעת באתרים, אתר רשמי של משרד החוץ, או באחד מהאתרים מתיימרים להציג את הגישה הפלסטינית, תמיד כשאני קרבתי יותר מדי, תמיד נזהרתי. ועוד דבר שאני אמרתי, אני רוצה לחפש, אני רוצה לראות איך כותבים נרטיב מורכב, מלא ניואנס, שאי אפשר יהיה לרתום אותו במהירות לאיזושהי אג'נדה מדינית, כן? אי אפשר להגיד, עכשיו, אז אם ככה, הדרך הכי טובה להגיע לסיום הסכסוך היא א', ב', ג'. משהו שלא נותן, לא משאיר אותך איפה שאתה לא נמצא במפה הפוליטית עם איזשהו אפיק פעולה ברור. והטוב ביותר שיכולתי לקוות, שכתבתי פודקאסט בעברית, שהקהל הוא בוודאות ישראלי, מה שאני יכולתי לקוות, המטרה שלי הייתה לערער אמונות מסוימות. אני לא יכול, חשבתי שאני צריך לשנות, לגרום לסחף חברתי. אבל מי שמאזין ומי שיש לו ראש פתוח, אולי יתערערו אצלו כמה דברים שהוא היה בטוח בהם לאורך המון שנים, ומאז שהוא פיתח, הוא או היא, פיתחו תודעה פוליטית. בעיקרו של דבר ביקשתי להתרחק מהנרטיבים הלאומיים סביב אוסלו, וליישם מחקר היסטוריוגרפי, מקצועי ונטול פניות, כמה שניתן, באותה תקופה, ושזו תקופה שנכנסה לזמן ההיסטורי. עכשיו, בהרצאה עכשיו, אני לא יכול לתת לכם את הנרטיב האלטרנטיבי של מה שקרה באוסלו, בכל זאת, כתבתי 8 פרקים, כל אחד בין חצי שעה ל40 דקות, לא יכול לדחוס להרצאה אחת. וננסה לפחות לפרק את המטה-נרטיב הלאומי, או במילים אחרות, לפרק את תיאוריית המקרה, theory of the case של שני הצדדים. נתחיל בזה הישראלי. מה השתבש? נתחיל בזה הישראלי. אחד מהחוקרים שסיפק את עמוד השדרה האקדמי
של תיאוריית המקרה הישראלית הכללית, הוא פרופסור אפרים קרש, פרופסור אמריטוס באוניברסיטת בר אילן, הוא מעורך, הוא קפדן, אני יכול לומר לכם שבשנות ה-90 הוא עשה לא מעט צרות להיסטוריון בני מוריס, בכך שהלך לחומרים הארכיוניים הראשוניים והטיל ספק במקצועיות וביושרה שלו. מוריס, למיטב ידיעתי, התקרב לעמדות הפוליטיות של אפרים קרש, אבל מעולם לא טרח לענות לו על הביקורת, על האי דיוקים שהוא מצא בכתיבה שלו. בכל אופן, מבחינת קרש, כישלון אוסלו אפשר לסכם בשתי מילים, יאסר ערפאת. הבעיה עם ערפאת, לפי קרש, הייתה שהוא בעצם מעולם לא ויתר על חזון השמדת ישראל. לקרש אין ראיות ישירות למסקנה הזאת, הוא מביא הרבה דוגמאות בהן ערפאת אומנם בחר להימנע מדיכוי החמאס, והוא גם מציין פיקנטריה, כמו העובדה שהוא לבש מדים לטקס פרס נובל לשלום. כפי שאתם רואים את התמונה הזאת, לא רואים אותה, זה לא תמונה באיכות גבוהה, אבל רואים, הוא מחזיק את פרס הנובל לשלום, אבל הוא עם מדים. הוא מביא ציטוטים לא ישירים ולא מאומתים על כוונות רעות של ערפאת. זה לא ציטוטים שנשמעים מופרכים, זה לא משהו שלא צריך להשתמש בו, אבל אין אקדח מעשן, אין הודעה כתובה שבה ערפאת אומר, כן, ניסיתי לרמות את הישראלים. אבל לצידו של קרש עומדות העובדות הבאות. אחד, בתקופת אוסלו, בערך בין 1993 לשנת 2000, ישראל פרסה מחדש את הצבא ברצועת עזה, בגדה המערבית, ובמקום הצבא נכנסה הרשות הפלסטינית בראשות ערפאת. האחרונה לקחה אחריות על המינהל האזרחי וביטחון הפנים הפלסטיני, השליטה הכוללת אבל נותרה בידי ישראל, אבל בכל זאת היה פה איזושהי פריסה מחדש של הצבא, היה שינוי. בתקופה הזו חלה הסלמה של כל הזמנים במספר ובחומרת פיגועי הטרור מתוך השטחים על ידי ארגונים שאינם מזוהים עם אש"ף, וגם היו גם כמה התלקחויות נקודתיות עם אנשי פת"ח והרשות. מספר שיא של ישראלים נהרגו בתקופה הזאת, 288 במהלך 7 השנים שלאחר חתימת ההסכם, שזה כמה עשרות יותר ממה שנהרגו בשנים שלפני ההסכם, באינתיפאדה הראשונה. יוסי ביילין אמר שהסכם אוסלו ייבחן במבחן אדם. מבחן אדם הוא כולל את השנים שלפני הסכם האוסלו, אז הוא לא ממש עמד בו. 3. הניסיון, עוד עובדה של קרש מביא, ניסיון להביא את הסכמי אוסלו משלב הביניים לשלב הקבע, כשל ביולי 2000 בקמפ דיוויד, ואחר מכן גם בתקופת מתווה קלינטון ושיחות של הרגע האחרון, הוא כשל בעוד ערפאת אומר לא בכמה הצעות. ועוד דבר, כשפרצה האינתיפאדה השנייה בספטמבר 2000, ערפאת בהתחלה באופן פסיבי ולאחר מכן באופן ישיר ואקטיבי החזיר את אש"ף למעגל הטרור נגד ישראל. קרש מביא את כל אלו ויוצא עם המסקנה שערפאת החליט בעצם לרמות את העולם ואותנו. וזה רעיון מעניין, אבל הוא קורס תחת מבחן של כלי בסיסי שאנחנו בדיסציפלינה של ההיסטוריה אוהבים לקרוא לו היגיון. כלומר, אני לא מתווכח עם העובדות הרבות שקרש מצביע עליהן, אלו עובדות, אבל בסופו של דבר, הטיעון שקרש מעלה קשור למצבו הנפשי הפנימי של ערפאת. שאני יכול להסכים, הוא לא היה מרטין לותר קינג, שחגגו לו את... היום זה היה חג, אתמול זה היה חג פה בארצות הברית. הוא לא היה גנדי, הוא לא היה נלסון מנדלה. אבל להיסטוריונים אין גישה למחשבותיו של אף אדם. וכמובן, אין לנו גישה למחשבות של אומה שלמה, שערפאת הוא מייצג האותנטי שלה בנרטיב של קרש. אנשים הם מורכבים, הם משנים את דעתם, הם משקרים לעצמם, אין להם בהכרח תוכנית גדולה, מנסים לשרוד פוליטית, ולפעמים במקרה של ערפאת והמצור במוקטעה, הם מנסים פשוט לשרוד. ולכן
אם היינו מאמינים שערפאת זומם לאורך כל הדרך להשתמש באוסלו כדרך להקל על הרג יהודים נוספים, היינו צריכים להניח את הדברים הבאים. תהיו איתי. היינו צריכים להניח שאותו ערפאת, שמאז שנות ה-70 נלחם פוליטית בגורמים הטהרניים יותר באש"ף, בחזיתות, כדי לנווט את התנועה הלאומית הפלסטינית לעבר פרגמטיות, שנלחם ושילם בדם של פעילי פת"ח באותם גורמים בלבנון, כדי לעמוד על זכותו לשאת ולתת עם האמריקאים, ששם את כל כובד משקלו הפוליטי על המועצה הלאומית הפלסטינית להכרה עקיפה בישראל בשנת 1988, שבמכתב לראש הממשלה יצחק רבין ב-1993 הכיר בזכותה של ישראל להתקיים בביטחון ובזניחת המאבק החמוש. אנחנו אמורים להאמין שאותו ערפאת כל הזמן הזה ניסה בסתר ליבו לעשות את ההפך. ערפאת אמר דברים בפומבי, ואז מה המחשבה פה? העביר פתק סודי למיליוני פלסטינים בשטחים, במחנות הפליטים, ואמר, תמתינו, אני לא באמת מתכוון לזה. טוב, אני יודע שלאור המחדל המודיעיני המזעזע של אוקטובר האחרון, זה אולי נראה אפשרי ולא מופרך, אבל יכול להיות שסוכניות מודיעין ישראליות או אמריקאיות לא היו מוצאים את הפתק הזה שהיה מועבר בין הפלסטינים, גם אם לא היה פתק, זאת אומרת, אם הייתה פה איזו קנוניה בקנה מידה לאומי להונות את הישראלים, זה לא היה עולה? העובדה היא קונספירציית קורות, אבל הן לא יכולות לקרות בקנה מידה גדול, בקנה מידה לאומי. חמאס, לזכותה ייאמר, לא התיימרה להכיר בישראל מעולם, וזה כנראה, והיא כנראה בחרה בזה כי לא ניתן לקדם אג'נדה לאומית בזמן שאתה אומר לעם שלך שאתה רודף אחר האג'נדה ההפוכה. אז אני לא אומר שערפאת לא אחראי לכישלון ההסכמים, אני גם לא אומר את המסקנה הבנאלית ששני הצדדים חולקים את האחריות. יכול להיות שערפאת נושא עליו 68.4% מהאשמה, לא יודע לכמת את זה. מה שאני כן אומר זה שערפאת, כשהוא חתם על הסכם אוסלו, הוא לא יכול היה לראות בזה חלק ממזימה או תכסיס ברור מוחשי. הוא עשה טעויות, הוא השאיר אופציות פתוחות, לפעמים הוא בחר לשרת את הרגש הלאומי הפלסטיני ולא את האינטרסים של האומה הפלסטינית, אבל כל המנהיגים עושים את זה. וזכרו, בסוף היום הוא לא היה שם בשביל לשרת את הציונות, הוא עמד בראש התנועה הלאומית הפלסטינית. ובפודקאסט אני יורד לפרטים ומסביר מדוע בצמתים מסוימים ערפאת עשה דבר אחד במקום דבר אחר, הסברים שלא דורשים, שלא מחייבים שיהיה כוונות זדון בעת החתימה על ההסכמים, אלא שממקמים את ההחלטות שערפאת עשה בניגוד לרוח הסכמי אוסלו, בהקשר ההיסטורי שבו הן נלקחות. קורים דברים, ערפאת מגיב בצורה כזאת. זה לא בהכרח מה שהוא התכוון לעשות מלכתחילה. קיומם של כוונה זדונית ועקבית אצל ערפאת, או אצל כל האומה הפלסטינית, זה נותר בגדר ספקולציה, אין מה לעשות. אני לא יכול לשלול את זה, אבל אין את ראיית הזהב. בואו נעבור לצד הפלסטיני. אני חייב לכם כמה מילים על הנרטיב הלאומי הפלסטיני ועל האופן שבו תועמלנים וחוקרים רציניים, כמו פרופסור רשיד חאלדי מאוניברסיטת קולומביה, הפיצו. חאלדי שמהווה השראה אמיתית עבורי, ולאחרונה אני יכול לומר לכם, הוא ממש התאמץ ולא הצליח למתן החלטה אנטי-ישראלית בכנס האגודה האמריקאית ללימודי מזרח תיכון. הוא באמת הגון ומאוד ביקורתי כלפי התנועה הלאומית הפלסטינית, בטח גם כלפי ערפאת. הוא לא מטיל את האשמה לפתחו של אף מנהיג ישראלי ספציפי והכוונות הרעות שלו, אבל עבור חאלדי האשם הוא האידיאולוגיה, הציונות. לדברי חאלדי, הציונות אינה מאפשרת למאמיניה לוותר על שטחים ולוותר על ריבונותם לטובת הפלסטינים. כמו קרש, הוא מצביע על עובדות יבשות שהעידו על חוסר יכולתם של הציונים לחלק את הארץ, ועל כך שלישראל לא הייתה ולעולם לא תהיה כל כוונה
להעניק לפלסטינים מדינה עצמאית. ויש לו ראיות מצוינות, במיוחד על הנקודה השנייה, אפילו הייתי אומר יותר טובות מזה, מאלו שיש לקרש. חודש לפני שנרצח, אמר רבין בכנסת, ויש לכם את הצילום מהנאום הזה, חודש, כי מה שהפלסטינים יקבלו בסופו של דבר, זה פחות ממדינה. ציטוט. הוא עוד אומר, כל בקעת הירדן תהיה בשליטה ישראלית, וכמובן ירושלים תישאר ישראלית ומאוחדת. ולאן הגענו בסופו של דבר? לפחות עד ה10 באוקטובר? כאילו, מה היה הסטטוס קוו של אוסלו? מה קרה אחרי כל הדברים האלו? לפלסטינים הייתה מדינה מינוס מינוס, אני הייתי אומר, כן, מדינה מינוס, הרשות הפלסטינית, צורת הרשות הפלסטינית, זה משהו שהרבה ישראלים אומרים יש להם מדינה. ההתנחלויות, שהייתי אומר שהן מצביעות על כוונה לא לאפשר למדינה פלסטינית לקום, הם רק הורחבו, התרחבו. נכון, פינינו יישובים בהתנתקות, אבל אנחנו יודעים שזה לא היה בגלל משא ומתן, להפך, ההתנתקות באה מתוך רתיעה ממשא ומתן. יש לנו רשות פלסטינית שדואגת לחינוך, לבריאות, לתברואה של הפלסטינים, לא, ישראל לא צריכה לעשות את זה, אבל כל ראשי מנגנוני ביטחון הישראלים, כולל שר הביטחון היום, מסכימים שהצילה את חייהם של ישראלים רבים, זה למרות המשכורות למחבלים והסתה במערכת החינוך, וכל הטוב הזה של ישראל הרוויחה ממנו, מגיע תחת המטריה המשפטית שהעניק תהליך אוסלו. כלומר, הפלסטינים חתומים על המצב הזה של מדינה מינוס שנמצאת תחת השליטה הישראלית. זה ממש להיות עם, אבל להרגיש בלי. הטענה של חלדי היא שחסידי הציונות מוכנים להתפשר על רמת השליטה בשטח, אך לא על הריבונות הכוללת. זה רעיון מעניין, אבל הוא נופל תחת בחינתו של כלי בסיסי שאנו בדיסציפלינה ההיסטוריה אוהבים לקרוא לו היגיון. אם אני נותן קרדיט לערפאת, שדברים שהוא אמר אותם, שהוא הכריז על הכרה בישראל, הם היו בעלי משמעות היסטורית, אז זה חייב להיות נכון גם לגבי רבין. ואין לי הוכחה, אין לנו הוכחה שהוא לא התכוון למה שהוא אמר כשהכריז שהפלסטינים לא יקבלו מדינה מלאה. אז הנה, חודש, אני מניח שרבין התכוון לא לתת לפלסטינים מדינה, רבין איש השלום. אבל צריך להיות כנים. קמפ דיוויד הסתיים בהצעה של מדינה לפלסטינים, באמת, עם סייגים עמוקים לריבונות של המדינה הזאת, אפשר לומר שזאת מדינה. וזאת הצעה שהפכה לנדיבה וסובסטנטיבית יותר כאשר הוצג מתווה קלינטון, וישראל הסכימה לו בהסתייגויות מעטות, וערפאת הסתייג ממנה עד לכדי דה פקטו דחייה. ואחרי קמפ דיוויד היו עוד כמה הזדמנויות, וערפאת אמר להם לא. אני יכול להסביר למה הוא אמר לא, ואפשר להרחיב על זה אולי בשאלות והתשובות. יש לי כמה הסברים טובים למה הוא אמר לא. ההסברים הכי טובים יש לי למה הוא אמר לא. ובכל זאת, הוא יכול היה לומר כן. אגב, אם נחזור רגע לתזה של קרש, אם ערפאת באמת היה רוצה להשמיד את ישראל, אז לא היה עדיף לו לקבל את המדינה, אפילו המדינה המשפילה שברק הציע לו, ואז משם לצאת למתקפה במקום לומר לא לברק, זה כאילו, אפילו חמאס הוכיח כמה זה יעיל לקבל משהו שהוא פחות ממדינה, שמשם אפשר להתעצם. לא משנה. חלדי רוצה שנאמין שאהוד ברק כנראה בנה על זה שערפאת יאמר לא. גם בקמפ דיוויד וגם בפרמטרים של קלינטון שהיו יותר נדיבים. ובדיעבד הרבה היסטוריונים, ואני ביניהם, שאני יכול להסביר את המשמעות יכולים להסביר שהלא של ערפאת לברק, זה לא אומר שהוא לא יכול היה לומר כן לאיזה הצעה אחרת. אבל חלדי מניח שאיכשהו הישראלים ידעו את זה, ידעו שזאת תהיה הצעה שהוא יגיד לה לא. יש בה,
יש בנרטיב הזה של חלדי איזושהי הנחה של להיזכר כפרייר שנתן לערפאת הכי הרבה ועדיין קיבל לא, זה איזושהי מורשת שמנהיג ישראלי ישמח לשאת. ההסבר הסביר יותר הוא שברק נתן הצעה שהוא חשב שהיא טובה, ברק חשב שזאת הצעה טובה, אבל ערפאת, מה לעשות, יכול היה לסרב לה. האם ברק ידע בוודאות שהוא יסרב לה? אין לנו שום דבר שיעיד שזו המציאות. והנה עוד דבר שצריך לקחת בחשבון. בעיה בתזה הפלסטינית כפי שהיא מוצגת על ידי חלדי. אני ישראלי, אני ציוני, אני מאמין שעסקה הוגנת מחייבת הצעה נדיבה הרבה הרבה יותר ממה שהציע ברק. אני באמת מבין את ההצעה של ברק כהצעה מעליבה. שנים לאחר קריסת תהליך אוסלו, ישראלים רבים האמינו בפתרון שתי המדינות. ישראלים ציונים מהזרם המרכזי. אפשר להניח שאם הציונים האלו היו קרובים יותר לשלטון, שהם היו נוקטים בצעדים בכיוון הזה. ישנן סיבות רבות לכך שציונים אלה אינם בשלטון, אבל זה לא, הסיבות האלו אינם מתכתבות עם איזושהי חוסר תאימות בסיסי בין ציונות לחלוקת הארץ. אז אנחנו, לפחות אני מבין שהכישלון של אוסלו זה לא תוצאה של כוונות רעות של ערפאת, או מחויבות אידיאולוגית ציונית לשליטה נצחית על הפלסטינים, מצד ישראל ומנהיגיה. אף אחד מהצדדים לא מחויב במהות שלו לגזול מהצד השני את מה שהוא הכי רצה. הישראלים רצו ביטחון והגדרה, והפלסטינים רצו מדינה. למה זה נכשל? זה משהו שאני נכנס אליו בפודקאסט, ואפשר למצוא אותו בכל הפלטפורמות של האזנות לפודקאסט. אבל אני מקווה שבהרצאה הזאת לפחות הצלחתי להמחיש שהתשתית הרעיונית מאחורי הנרטיבים של שני הצדדים, איך היא קצת מעורערת, ואולי אפשר ככה לגשת בצורה יותר פתוחה. עכשיו, בזמן שנותר, אני רוצה לתת אנקדוטה קטנה מהתקופת אוסלו, שדווקא לא נכנסה להסכת, אבל אני בימים אלו עובד על פרק בונוס, ובאמצעות האנקדוטה הזאת אני רוצה להדגים את מערכת היחסים המורכבת בין זמן, זיכרון וידע היסטורי. אני רוצה להדגים את הפער בין הזיכרון שלנו כישראלים, למה שבפועל קרה בשנות ה-90. והמטרה היא, באנקדוטה הזאת וגם בפרק בונוס, זה להטיל ספק מסוים בדברים שאנחנו יודעים שהם בוודאות קרו. גם אם אני אפילו זוכרים מה זעקו כותרות העיתון ומהדורות החדשות בשנים עצמן. ואחת מהאמיתות האלו שאני רוצה לקעקע, היא קשורה כמובן נגזרת של התזה הזאת של קרש, היא שיאסר ערפאת דיבר בכל אחד באנגלית, בכל אחר בערבית, והקול הזה בערבית הוא הקול האמיתי. זאת טענה שחזרה שוב ושוב באנשים שביקרו את הסכת אוסלו, והיא ממש מעידה על תפיסה שנעוצה עמוק בתודעה הישראלית, והיא שלא רק שערפאת ניצל את ההסכמים בכדי להתעצם פוליטית וצבאית, אלא שהוא היה שקרן פתולוגי, שמעולם לא היה לו כוונות לחתום על הסכם קבע עם ישראל, ויותר מזה, זה בעצם הנקודה, אלא כולנו יודעים שהוא אפילו אמר לנו את זה בפנים, שהוא ככה, ואנחנו, כשאומרים אנחנו, זה בעצם בדרך כלל זה השמאל, אנחנו בחרנו להתעלם. עכשיו, בלא מעט מהביקורת כלפי ההסכת, וכמעט בכל מאמר שדן בכישלון אוסלו מהזווית הישראלית, מוזכר מה שנקרא נאום ערפאת ביוהנסבורג, הוא נאום חודייביה. כמה וכמה אנשים טענו שאם לא התייחסתי לזה, לנאום הזה, לא עשיתי עבודה רצינית. בואו איתי ליוהנסבורג של 1994. ב10 למאי 1994, דרום אפריקה פותחת פרק חדש בהיסטוריה שלה, ולראשונה לבית הנשיא נכנס אדם שחור, נלסון מנדלה,
יאסר ערפאת, שבינו לבין מנדלה היה קשר חם, נכח בטקס שאירע בעיר הבירה, יוהנסבורג, ותוך כדי הביקור הזה על הדרך הוא נכנס, הוא מבקר במסגד בעיר, ונושא נאום באנגלית שבורה, ויש פה עניין של קבלת תרומות לרשות הפלסטינית שמתהווה. הנאום כולו, שנתמקד בטקסט שלו בהמשך, הוקלט על ידי אזרח ישראלי, עולה חדש מדרום אפריקה, שכנראה חזר לביקור מולדת ושהחליט להגדיל ראש ולהיכנס למסגד בו נשא ערפאת דברים. את הקלטת, את ההקלטה, הוא מסר לערוץ 7, ערוץ של גוש אמונים, היה אז פיראטי, וככה התחילה הפרשייה. ביום רביעי, ה-18 במאי, שבוע ויום אחר כך, בכותרות הראשיות בעיתונות, הופיעה ידיעה על הנאום, בידיעות אחרונות היה כתוב, ישראל תובעת מערפאת, חזור בך מנאום הג'יהאד. מתחת לכותרת נכתב, תדהמה בירושלים מקריאת ערפאת להמשך הג'יהאד נגד ישראל. רבין מצוטט, דבריו מסכנים את הסכם השלום. מתחת לכותרת הזאת, גם בעמוד הראשון של ידיעות אחרונות, יש תמונות של הרוגים בפיגוע בדרום הר חברון. זה לא נראה טוב. השילוב הזה לא נראה טוב, אין מה לעשות. באותו שבוע התפרסמה גם ההקלטה, פרס וערפאת תוכננו להיות נוכחים בטקס פרס זכויות אדם כלשהו, שבמקרה היה ממוקם, איך לא, כי הכותבים עצלנים, בעיר אוסלו. ושם הם היו אמורים לשבת לארוחת צהריים עם הנשיא לשעבר ג'ימי קרטר, ואז מסיבת עיתונאים. פרס הגיע לאוסלו, נכנס לחדר במלון ואמר, הוא מחרים את האירוע עד שערפאת לא חוזר בו מדבריו בקולו. ואומנם ערפאת יצא לעיתונות ואמר כמה דברים מפייסים. קודם כל הוא הבהיר את העובדה שהמילה ג'יהאד, מונח דתי רוחני, לא בהכרח קריאה למאבק חמוש עד כיבוש ירושלים. זה תופעה ידועה עם המילה הזאת, אנחנו פה בחוג למזרח תיכון, יש מרצים שהם מומחים ממני, אבל זה ידוע שהמילה ג'יהאד, שם גם שנותנים אותו לאנשים, שמייצרת קונוטציות מאוד מפחידות אצל כולנו, איננה כזאת בכל המקרים. כמובן הוא חזר על המחויבות שלו לשלום האמיצים, בסופו של דבר זה סיפק את פרס שהצהיר, זה היה נאום השלום הכי חזק ששמעתי מערפאת. אז הכל בסדר, לא? ברור שלא. הנאום הצית את הנרטיב הימני, שלימים יהפך לנרטיב הישראלי כולו, וזה שהכוונות האמיתיות של ערפאת נגלו בנאום. הסכנה בהמשך התהליך איתו נחשפה. בתקופה ההיא החל הימין לומר שיש לשים לב למה שערפאת אומר בערבית, למרות שבמקרה הנאום הזה היה באנגלית, כן? ולהתעלם ממה שהוא אומר באנגלית. במילים אחרות, ערפאת היה דו-פרצופי. זאת תזה שנשמעת סבירה, כי אנחנו רגילים לראות בטלוויזיה סדרות מתח עם קנוניות ומזימות שיש בהן הונאה מתוחכמת שנמתחת על פני עונה שלמה, אבל האחים האמיתיים הם לא כאלו, כן? ערפאת מדבר בערבית, הוא גם יכול להניח שהקליטו אותו בערבית. צריך להודות, מנהיגים מתאימים את המילים שלהם לקהל מולו הם ניצבים. הם חושבים למשל שרבין הצהיר שהתהליך לא יסתיים במדינה פלסטינית מול קהל בינלאומי בטקס חלוקת פרסי הנובל? לא, ברור שלא. ככה גם ערפאת בנאום מול מוסלמים דרום אפריקאים, הוא שיווק להם את ההסכמים עם ישראל כאמצעי להשגת בירה של מדינה פלסטינית בירושלים, והוא גם התאים ואמר שזהו ניצחון לעולם האסלאם כולו. מה לעשות, בנאום שכזה הוא פחות דיבר על הידידות עם העם הישראלי. אבל ערפאת לא רק שינה את הטון לפי הקהל. בתוכן הנאום היה מוקש רטורי, שעתיד להתפוצץ בכל פעם בעתיד, שהתווכחו על ערפאת והסכמי השלום עם ישראל. זה ממש משהו, תמיד הזכירו את זה. וזה האזכור של ערפאת לחוזה חודייביה הידוע לשמצה. הנה הציטוט המדובר. אני אעשה סקרין שייר אחר, ניו שייר.
ונשים. צא מזה, כאילו תוריד את מה שעכשיו, ואז רגע. תיכנס לשני. אוקיי. אתם אמורים לי לשמוע את זה. רואים את זה? לא, לא, לא. לא, אתה צריך, לא ביטלת את השני, אתה צריך לבטל את השיתוף של עכשיו. עכשיו? אוקיי, הנה. כמובן זה מפלסטיניאן מידיה וואץ', אחד מכמה ארגונים שמלקטים את הדברים האלו. הנה. Agreement, I'm not considering it more than the agreement which had been signed between our Prophet Muhammad and Quraysh. And you remember, Khalifa Umar had refused this agreement and considering it sulh al-daniyya. But Muhammad sallallahu alayhi wa sallam had accepted it. And we are accepting now this peace accord. יפה. נחזור אוקיי, אתם איתי? איתך. יפה. אז מה זה ההסכם הזה? הסכם חודייביה, הוא לא אומר את השם של ההסכם, אבל הוא מתכוון אליו. לא ניכנס לפרטים, אבל זה הסכם הודנה בין הנביא מוחמד לאויביו במכה, אנשי קורייש. ההסכם מראש אמור היה להיות זמני, והוא סייע למוחמד להביס את השבטים היהודיים ששכנו מצפון למדינה, במדבר חייבר, בנווה המדבר חייבר, ואחרי שנתיים ההסכם מבוטל, ומוחמד כובש את מכה ומאסלם אותה. אז יש פה לכאורה הרבה מטען היסטורי, עם הכיבוש של חייבר ושיעבוד והגליית השבטים היהודים. יש פה הרבה מטען היסטורי, שקל לפרש אותו בכיוון של ערפאת שידר לנו שההסכם שהוא חותם עם היהודים ברביעי של אותו חודש, והכוונה זה הסכם קהיר, הוא מדבר על הסכם בנאום הזה, אז הסכם קהיר, הסכם עזה ויריחו תחילה, שזה סתם הסכם שיופר בהזדמנות הראשונה. עכשיו, בעיה אחת בפרשנות הזאת, זה שבפועל מי שהפר את הסכם הזה, את הסכם חודייביה, היו קורייש ולא מוחמד. אז זה כבר הופך את הפרשנות הגאונית הזו, שערפאת בעצם רצה לשדר לנו שהוא הולך להפר את ההסכם, לקצת פחות גאוני. נתחיל בזה. שנית, חוקרת חשובה, שהבנתי שאתם הולכים לשמוע אותה מרצה עוד מעט בסדרה הזאת, דוקטור רונית מרזן, כתבה ספר שלם על השיח הפוליטי של ערפאת, וראתה שהוא לא היסס להזכיר את חודייביה גם אחרי הפיאסקו הזה. אני ראיתי שברעיון ובנאום ב-2002 הוא חוזר על עיקר הטענה כאן. כאילו, ב-2002 הוא גם מזכיר את סולח חודייביה. מה לעשות? לנו יש את הפחדים שלנו, אבל ההקשר הנכון, לפי רונית מרזן, ואני מסכים איתה, ההקשר הנכון לקריאת אזכור חודייביה, זה שהוא היה הסכם שנחתם בניגוד לעצת סביבתו של מוחמד, והוא בכל זאת חתם על אף שהיה בעייתי. זה מה שערפאת מנסה להביע כשהוא אומר את זה, כי הוא כל הזמן נתקל בביקורת למה חתמת על ההסכם הזה, והוא אומר, היות שהנביא הוא על טעותי, אי אפשר שהנביא יטעה, אז גם ערפאת רמז שגם הסכמים שנראים לא מושלמים, למנהיג המוסלמי יש רשות לחתום עליהם. זאת הפרשנות, זה לא ילך להפר הסכם. היי, תהיה בשקט. דבר שלישי, וזה הכי חשוב, אם הולכים לטקסט של הנאום כולו באנגלית, אני מצאתי את הטקסט הזה באתר של משרד החוץ ובאתרים אחרים, בלי ציטוטים חלקיים, רואים את כל הטקסט, רואים שערפאת מדבר על כך שמבחינתו ההסכמים אמורים להביא לידי הפלסטינים והמוסלמים את ירושלים. אם הולכים לטקסט של הנאום, בלי כל ההשמטות, בלי שחותכים משפט מפה, משפט לשם,
לא, אני אומר לכם, אה, אה, רואים שערפאת מדבר על כך שמבחינתו ההסכמים אמורים להביא לידי הפלסטינים והמוסלמים את ירושלים. למרות שבאמת בתוך ההסכמים אין שום הבטחה כזאת. אבל לא נאמר שם שום דבר חריג. אז מאיפה הגיעה התרעומת הזאת? הוודאות שבנקודה הזאת ערפאת בעצם תיאטע בנו. אז לי יש תשובה, אולי לא תשובה אולטימטיבית, אולי יש עוד כמה סיבות, אבל יש לי תשובה. היום, מי מאיתנו שמאמין בהיתכנות ואפילו בחשיבות של שתי מדינות, כולנו יודעים שצריך לחלק את ירושלים. זה גם אפילו ראש העיר של ירושלים לשעבר, אהוד אולמרט, מודע לזה ואפילו עשה צעדים בכיוון. ראשי ממשלה ישראלים אחרים, כולל ברק, כבר הציעו הצעות שזו המשמעות שלהם. אבל אז, בשנת 1994, לאוזן הישראלית, שערפאת אמר שכוונתו ירושלים, זה נשמע, ואם תוסיפו לזה את המילה ג'יהאד, אז בכלל, זה נשמע לאוזניים הישראליות כמו, אני לא רוצה שלום עם הישראלים. עכשיו, איך אני יודע את זה? איך אני יכול לשחזר איך דבר כזה נשמע? ובכן, אתם רואים את המצגת, נכון? רואים. אבל תחזור, לא, תרד שוב מהשארינג כן. של הטיוב ותחזור כאילו לפאורפוינט. זו תמונה חיונית. הנה. הנה. ובכן, בתמונה משמאל, זה אני, בקמפיין הבחירות לפרס בשנת 1996. זה נעלם לנו שוב, אנחנו לא רואים אותך, רגע, תחזיר לנו, אנחנו לא רואים אותך. תולה את השלט. רואים עכשיו? כן. אוקיי, תספגו את זה כי אני הולך לעבור... ועכשיו אתם רואים את הטקסט כאילו? לא. אוקיי. לא, כאילו המסך נהיה אפור. הבנתי. טוב, אני אעשה סטופ שייר, תראו אותי. כן, ראיתם? כן, כן. אז אני בקמפיין הבחירות לפרס, זה אני בקמפיין הבחירות של פרס ב-1996, שנתיים אחרי הדבר הזה, שנתיים אחרי חודביה, ואני זוכר טוב מאוד באיזה ביטחון וגאווה אני חילקתי את המדבקה שהופיעה בצד הימני של המסך, שכתוב שם בירושלים תשכון לנצח, ואני זוכר איך בצמתים ובוויכוחים עם קרובי משפחה ליכודניקים, אני התעקשתי שההאשמות של נתניהו שפרס יחלק את ירושלים זה שקר. הייתי ממש בטוח בזה, הייתי ממש בטוח שירושלים זה באמת, כמו שיאיר לפיד אמר כמה שנים אחר כך, זה רעיון, אי אפשר לחלק את ירושלים. ובאמת חשבתי שאפשר להגיע לשלום עם ירושלים מאוחדת ויהודית. אבל אם הייתי מקשיב לערפאת, אני הייתי יודע שהוא יצא לדרך הזאת של אוסלו באופן גלוי ועקבי, הוא לא רימה אף אחד, בזה שהוא רוצה את ירושלים, את הר הבית. איכשהו רבין הצליח לשכנע את תומכיו שזה לא יקרה. אבל כשישראלים אה, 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 זוכרים את ערפאת מצהיר שהוא... הישראלים כאילו, כשהם זוכרים את ערפאת, הם זוכרים שערפאת מצהיר שהוא משקר אותנו, באותו זמן הם שוכחים שאנחנו שיקרנו את עצמנו. תודה רבה. וואו, זה סיום דרמטי להרצאה מעולה. אני בטוח שהנוכחים יסכימו, ותודה גם שנשארתם איתנו עד עכשיו. יש לנו הרבה זמן לשאלות, ואני מזכיר שהשאלות צריכות להיות קצרות וענייניות ונוגעות לתוכן ההרצאה.
בדרך כלל, ואני עכשיו ממלא פה את הזמן, בדרך כלל, אחרי שהמרצה מסיים, אז לנוכחים קשה, והם נבוכים לשאול שאלות, אבל אז לאט לאט הפחד, מחסום הפחד יורד, והם יכולים ומסוגלים לשאול שאלה. האם מישהו או מישהי, אמיץ או אמיצה, רוצים לנסות להתערב? ובמידה והשאלה הייתה... אסמה, יופי, כן. מה שאלה? ובמידה השאלה הייתה נוגעת לנושא, אבל לא בדיוק כאילו לנושא. אפשר או לאחר כך? עם הקדמה כזאת, תתחילי. אוקיי. אפשר לראות שכאילו, אני כאילו מסתכלת מהצד, במידה ואפשר לראות כאילו שאוסלו נכשל ולא ממש הצליח ואין הסכם בין הפלסטינים לישראלים. לגבי כל השנים האלה אפשר לראות שהכישלון של ההסכמים הוא יותר המדיניות של ישראל כלפי הפלסטינים, כי אפשר לראות את ההסכם בין ערפאת לבין כל מנהיג ישראלי אחר, או בין כאילו אבו מאזן לכל מנהיג ישראלי אחר, אבל עדיין המדיניות היא כלפי הפלסטינים, לא כלפי השלטון הפלסטיני. אפשר לראות את זה במאי 2021, כאילו ככל שהמדיניות של הישראלים היא יותר קשה ואלימה כלפי הפלסטינים, אז זה מתפוצץ יותר. ללא... כן, אני מסכים איתך. אני נתתי בהרצאה הזאת מה בעייתי בנרטיב הלאומי של שני המקרים, כן? אבל בנרטיב האלטרנטיבי את רואה שישראל עושה הרבה פדיחות. ישראל עושה הרבה טעויות. שוב, הקהל הוא ישראלי, ישראלי בדרך כלל יהודי, אני מדבר בעברית, אז הרבה פעמים זה נשמע כאילו הטון שככה כיוונתי אליו, זה הרי לא תוצר אקדמי פרופר, כן? אז הטון שכיוונתי אליו זה, כן, כן, אני יודע עד כמה אוסלו היה דפוק, אבל בוא תקשיב לי רגע, אני קצת יותר מזמין את הדובר העברית הממוצע, אבל המהלך שאני בעצם עושה, באותה מידה, היא באמת למשוך אנשים להבין מה היה יותר האחריות הישראלית, תוך הנחה שאנחנו כמעט נולדים, אפשר לספוג מהאוויר את מה היו הפלסטינים, מה הם עשו לא בסדר. אז אני קצת יותר מושך לכיוון, בעצם להסביר מה אנחנו עשינו לא בסדר. אבל אחד הדברים בכל הפודקאסט ובכלל, אולי בראייה שלנו על הסכסוך כולו, זה עד כמה שני הצדדים מזינים אחד את השני. עד כמה שום דבר לא מתקיים, אף צד לא מקבל איזושהי החלטה מוקדמת, ואז רץ עם ההחלטה הזאת לעבר מדיניות ברורה. אלא יש כל הזמן תגובה ותגובת נגד. אני חושב שהפודקאסט עולה על הדפוס הזה בצורה יפה. תודה. תודה לך. כן, יופי. שאלה נוספת. כן, אלעד. דוקטור אלעד גלעדי, שלנו. תפדל. אהלן, צהריים טובים לכולם, ותודה ארנון על ההרצאה באמת מרתקת, ואני כמובן תוך כדי ההרצאה כבר נרשמתי לפודקאסט, ומחכה לריצה הבאה כדי להתחיל לשמוע. עכשיו לשאלה, בפודקאסט וגם כאן אתה פונה לקהל ישראלי, שכמובן עבור קהל ישראלי הנושא הזה מאוד, מאוד טעון, וכמו שאמרת, לכל אחד יש דעה לכאן או לכאן. איך אתה חווה את זה כשאתה מסביר או מנסה להסביר את העניין הזה לקהל אמריקאי או מערבי ולא לא אמריקאי? עד כמה כאילו איך אתה מתרשם מהם? עד כמה הם invested בעניין הזה? זו שאלה טובה. אני עד כה יצא לי להרצות בכמה פורומים אקדמיים יותר, אז
אז התחושה שלי שאנשים שהיו בחדר יש להם רמת ידיעות גבוהה מהממוצע, אבל אני יכול לומר שאנחנו רצינו לתרגם את הפודקאסט, אנחנו רוצים לעבד אותו לאנגלית, אני ומכון מולד, שאגב תמך בכל הדבר הזה ובלעדיו זה לא היה יוצא, ואני עמית במכון מולד. אז בהתחלה חשבנו על איזשהו שיתוף פעולה עם איזה מכון מחקר שעוסק בישראל, ראשי המכון המחקר הזה הם יהודים, אז באמת חשבנו על איזשהו משהו שהוא יותר תרגום, משהו שיותר יעניין את הקהל הג'יי סטריטי האמריקאי, כן? ליברלי אבל ציוני. אז, אז ולאט לאט, ולאט גילינו שיש עניין גדול בדבר הזה, ואז קרתה המתקפה, ואמרנו בוא נלך בגדול, והצלחנו, לא, שום דבר לא חתום, אבל יש איזשהו ככה הסכמה עקרונית, צריך לראות שזה מבשיל, שהפודקאסט הזה יהפך לפרק בעונה, ושוב אני לא מבטיח כלום, פרק בעונה של סדרת פודקאסטים מאוד ידועה, שלמעשה הסכת אוסלו עוצב, כאילו אני הקשבתי לזה, אמרתי, ככה אני רוצה שזה יהיה. ולקראת הדבר הזה, מעט פרקים המתורגמים שהראינו למפיקים, הם אמרו שזה לא, זאת אומרת, השפה היא באמת, הגרסה בעברית והתרגום המיידי שלה לאנגלית הוא יותר מדי באיזושהי סחבקייה ישראלית, וצריך להיות יותר ניטרלי, וצריך לצאת מתוך נקודת הנחה שלא לכולם ברור שהפלסטינים הם באו לדפוק אותנו בעניין הזה, אז לא צריך לעשות כזאת עבודה נגדית, כמו שאני עושה בהסכת. אז הקהל בעצם תופס חלק גדול מההתחשבות בקהל, תופסת בווליום די גדול. אתן לך עוד אנקדוטה קטנה, למשל, כאילו גם, והיה איזה פרק שמתמקד בקמפ דיוויד, פרק 5, ויצא לי להקדיש כמה דקות ארוכות לבעיית הפליטים. כי מה שצף בתקופה ההיא זה באמת ספר של דוקטור עינת וילף על זכות השיבה. אבל אתה יודע, זה משהו שזה קצת יותר למי שמתעניין בתחום הזה, כן? ואנשים ממולד, חוקרים אחרים, המנכ"ל, צריכים להגיד לי, ארנון, הבנו, זכות השיבה לא היה דבר חשוב, אתה כאילו, נלחמתי נגד עינת וילף, שלא בהכרח הייתי צריך, כי זה שיח שהוא יותר אקדמי, או בין אקדמיים, או בין חוקרים. אז באמת, הדברים האלו מעצבים חלק גדול ממלאכת הכתיבה, וגם אני מניח מכווינים את המחקר. תודה. כן, דוקטור עידו שחר, דוקטור מצביע דגני אמר בנימוס. בהתחלה שלימד אותו לכתוב אהלן. פסקה. שרפנה, אוסטזי, באמת הרצאה מרתקת ומאירת עיניים, ויחד עם זה, זה מעלה לי כמה שאלות, אולי גם בגלל שכן, הפודקאסט הזה וזה, זה משהו סמי אקדמי. אני אגיד מה, אני חושב שיש איזה טשטוש בפרזנטציה שלך בין שתי שאלות שונות. אוקיי. שאלה אחת היא למה אוסלו נכשל. וזאת שאלה שאפשר לנסות להשיב עליה בכל מיני אופנים, ואתה יפה, כן, מבקר בעצם את שני הנרטיבים, כמעט תמונת ראי זה של אפרים קרש ורשיד חלדי, בעצם מייחסים, הסיבה לכישלון זה סיבות מהותניות של הצד השני, כן, כל אחד פורמט שלו. אז שאלה אחת היא למה אוסלו נכשל, ושאלה שנייה היא למה השתרש בציבור הישראלי, בציבור הפלסטיני, נרטיב מסוים אודות אוסלו, או דימוי של אוסלו. עכשיו, זה שתי שאלות שונות. נכון. ואיכשהו השיח שלך מערבב אותם.
כן, אתה כאילו, כשאתה עוקב אחרי נאום ערפאת ביוהנסבורג, או זה, ומאבחן את זה כאיזה מין נקודה שבה צומחת הטענה על כפל השפה, כן, או כן, על האלמנט הג'יהאדיסטי, או כן, וכן הלאה וכן הלאה. יש פה, אז זה נראה, לפחות כשתכתוב ספר, כן, אני מקווה, אני מקווה שהבלוג המרתק הזה יהפוך לספר. אני חושב שזאת סוגיה שאתה חייב לחדד. בעצם על איזה שאלה מחקרית אתה מנסה לענות כאן? למה אוסלו נכשל, או למה הדימוי שלו הוא מה שהוא היום, כן? מה הסיבות לו? יש קשר בין שני הדברים האלה, אבל הם לא היינו הך. וזה דורש ככה איזה ניקוי של השאלה שאתה שואל. זאת הערה אחת. הערה שנייה, וגם את זה צריך לזכור, כן? כשאתה מדבר על הדימוי של אוסלו בישראל, או האופן שבו הוא נתפס, אז ישראל, זאת אומרת, החברה הישראלית, השדה השיח הישראלי הוא לא מונוליטי. נכון. יש בו כל מיני גורמים, ויש גורמים שבאמת מאמצים את ערפאת שרימה אותנו ושזה, אבל יש גורמים שמסבירים את זה בכלל אחרת, כן? ההיגיון של אוסלו היה פגום, המרכיב התהליכי שלו, במקום לקפוץ, כן, לעבור בקפיצה אחת את זה, אלא תהליך כזה, וכאן היה המון המון מקום והזדמנות למי שרצה לסכל את זה, לעכב את זה, לתקוע את זה. יש הרבה נרטיבים, אז זה נכון. איכשהו גם זה כאן קצת אתה מציג תמונה ככה לא כל כך נקייה של שדה השיח. זהו. תודה. רגע, אנחנו, לפני שאתה עונה, מלינה או קוסטה, מי מכם, תשאלו אתם גם, ואז ארנון יענה על שתי השאלות. קודם כל היה ממש מעניין. אני אישית עולה חדשה, אז כאילו לאט לאט מתחילה ללמוד על אוסלו ולחוות את זה. ורציתי לשאול אותך, מה כאילו, מה המטרה שלך לגבי אנשים שלא נמצאים באחד מהצדדים, ולמה חשוב לך להטיל ספק? אוקיי, טוב מאוד, וקצר. כן. אה, זה מתערבב. אני רוצה להאמין שאני עושה היסטוריה טובה ואני משקף את העבר באופן נאמן. אני רוצה להאמין שכשעושים דבר כזה מתרחקים מהנרטיב הלאומי וממה שידוע לכולם, ואם עושים את זה, אז זה פותח אופציות. עם רמת הביטחון הישראלי במשא ומתן היא מאוד מאוד נמוכה, אולי אני יכול לתת את שלי, לקעקע את אחד המרכיבים של חוסר האמונה הזה, וזה שההיסטוריה היא הייתה דבר אחד, ואני מנסה לגרום לאנשים שזה לא בהכרח, לומר שזה לא היה כך. אבל אני חייב לומר קשה לי להעיד על עצמי, אבל באמת באמת שניסיתי להבין מה קרה, לא מי אשם. זה כאילו משהו שכל הזמן, זה בעצם הייתה השאלה העיקרית, ואני לא חושב שאף צד יוצא, כמו שאמרתי, אחד הדברים, כיוונתי לכך ש, שאף אחד לא יוכל לשמוע את הסכת אוסלו ולהגיד, ברור שעכשיו מה שצריך לעשות זה א' ב' ג'. ממש כיוונתי שזה יהיה הדבר. זה לדעתי קצת מזהם מחקר היסטורי, אם אתה רוצה להגיע, כשיוצאים אליו עם איזושהי מחשבה ואני יכול להגיד לך שמבחינתי, גם אני לא יודע בדיוק מה צריך לעשות עכשיו, אבל אני כן יודע שהוודאות שבה האדם הממוצע, בין אם הוא ישראלי, פלסטיני או ישראלי פלסטיני, מסתכל על זה, היא יכולה להפיק תועלת מאיזשהו ידע היסטורי מקצועי. אנחנו,
צריכים להבין, אוסלו נכנס עכשיו לעידן הזה של ההיסטוריונים. אני עוד לא כתבתי ספר על אוסלו, וזה לא מאמר על אוסלו, עם הערות שוליים, אבל זה מתחיל, אפשר כבר להעריך את זה באופן היסטורי, והרגשתי שאני במידה רבה, אם יש איזושהי תכלית לדיסציפלינה שלנו, אז זה. לגרום לאנשים להבין את העבר יותר טוב, מבלי בהכרח להידרש לסוגיה, מה הצעדים הבאים שחייבים לעשות עכשיו. גם זה משהו שחשבתי עליו. ועידו, אני מסכים איתך, יש פה דברים יש פה הרבה סוגיות שצריכים לתת עליהם את הדעת, שלא צריך לתת בהרצאה. אני אומר לך, אני מאמין שחלק מהדברים באמת בפודקאסט של 8 הפרקים, באמת הרבדים האלו מקבלים יותר ביטוי. אני רוצה לומר שאני נותן אלטרנטיבה, אני ניסיתי ככל שיכולתי לקעקע את שני הנרטיבים. כי יקעת לנו עכשיו את התמונה שלך, תעלה חזרה, אנחנו לא רואים את הפרצוף. הופ. כי יקעתי את התמונה שלי. אז ניסיתי לקעקע את שני הנרטיבים הגדולים, ובאמת לתת נרטיב אלטרנטיבי, זה באמת לפודקאסט כולו. והאנקדוטה הזאת היא באמת מין כזה, זה לא נכנס לפודקאסט, אולי זה הייתה טעות, אולי לא, זה יהיה פרק בונוס עוד מעט, אבל זה יותר זה יותר מין כזה תמרור כזה, אל תסמכו על הזיכרון שלכם. משהו כזה. אוקיי, אני לוקח לי את הזכות, אלא אם כן יש מישהו שבוער בו לשאול את השאלה האחרונה, ואני רואה שאף אחד לא קופץ, אז אני שואל את השאלה האחרונה עם הקדמה. בעצם בשיעור טוב של היסטוריה ובהבנה של מהי מלאכת ההיסטוריון, כשאנחנו נפגשים עם הרודוטוס או טוקידידס והלאה, הם שמים לעצמם כמטרה בתקופה שבה יש מיתולוגיה, והמיתולוגיה יושבת עלינו כעול מאוד מאוד חזק, to demythologize. נכון? המטרה שלנו זה לעשות דמיתולוגיזציה של הזיכרון, ואני חושב שמה שניסית לעשות פה, בהקשר הזה של קהל ישראלי, בהקשר של קהל אמריקאי, ניסית לעשות דמיתולוגיזציה, ואז אנחנו לוקחים את קרש, ואז אנחנו לוקחים את חאלדי, קודם כל אנחנו לוקחים את הזיכרון הקולקטיבי, ואנחנו מנקים אותו, ואז אנחנו נזכרים שבעצם הבחירות של מאי 96 נערכות על מי יחלק את ירושלים, ושני הצדדים אומרים, אנחנו לא נחלק את ירושלים, ואם אנחנו הולכים אחורה, אנחנו יודעים שערפאת בעצם מההתחלה אומר, אני רוצה ריבונות בירושלים, הוא אומר את זה כל הזמן, אנחנו רוצים ללכת לירושלים, ואז בעצם הסיפור הוא פשוט. מה הופך את זה למורכב יותר, ופה אני מגיע לשאלה, אולי במקום להגיד חאלדי וקרש בעצם בהאשמה שלהם, אם אנחנו קצת מנקים את המרכיב הפסיכולוגי, ואם אנחנו מנקים את המיתולוגיות שנמצאות בתוך המחקרים שלהם, אולי בעצם שניהם צודקים. אולי חאלדי צודק שישראל מעולם לא רצתה להעניק מדינה, ובעצם רצתה להעמיק את הכיבוש בדרכים אחרות, וכשהיא קצת ניסתה היא גם קצת נרצחה. ואולי ערפאת באמת לא רצה לזנוח לחלוטין ולא יכל להתמודד עם חזית הסירוב ועם חמאס ועם העובדה שאל מול הדבר הזה שנקרא ציונות וישראל אפשר להתמודד רק בכוח. ואז אם אנחנו עושים את זה ואנחנו עוברים את תהליך הדמיתולוגיזציה הזה ועוברים עם מטאטא כזה עם כאלה שערות מברזל, ומורידים את המיתולוגיה. האם אנחנו נשארים בסוף עם תמונה של שני צדדים, שלא רוצים לעשות שלום, ונידונים בעל כורחם לחיות על חרבם, משום שבעצם הם באמת לא מתכוונים, או הפוך, הם בעצם כן מתכוונים, אבל לא יוצא להם, וקצת שאלתי אותך את זה אתמול,
האם אתה בסוף הדבר הזה, ועכשיו בינואר 24, אחרי 3 חודשים המדממים ביותר בהיסטוריה של הסכסוך הישראלי-פלסטיני, האם אתה רואה נקודת אור בקצה המנהרה תרתי משמע, או שאתה בקצה הדמיתולוגיזציה הזאת, ובסימטריה שאתה לדעתי באופן מבריק מראה בפודקאסט שלך, אתה מגיע לפסימיות ולמנהרה סגורה ומפוצצת ובקבורה הדדית של כל התקוות. וואו. תוך כדי שאמרת את ההערות האלו, בעצם עלה כאן, בעצם מתוכן עולה משהו שבאמת אולי צריך לתת עליו יותר את הדעת, אולי זה בגרסה באנגלית. מערכת היחסים בין הישראלים לפלסטינים איננה רק, זה לא רק זוגיות, זה גם שלישייה, ארצות הברית. ואני מצביע על כיצד המעורבות של ארצות הברית, די ברור שהטעיה פה היא לטובת ישראל, אבל לא תמיד גם. זאת אומרת, הגענו להסכמי אוסלו, ללחץ אמריקאי שלא הופעל מאז אי פעם, של נשיא בוש האב ושר החוץ ג'יימס בייקר. זה מוזכר במקרה בפודקאסט, אבל זה לא הוזכר היום כפקטור. אז ככל שאני מזהה איזשהו שינוי בעמדה האמריקאית, שהיא מצד אחד מאוד פרו-ישראלית, אבל מצד שני אומרת עכשיו בצורה יותר ברורה דברים שהונגמו במשך הרבה שנים. יכול להיות שיש כאן איזשהו נוסחה, יש פה איזשהו שילוב של נסיבות שיעזור לנו להתעלות על מה שאתה הגדרת יפה כאילו מה שנראה לי שאתה אמרת עכשיו, שגם אם הצד הזה לא התכוון וגם אם הצד הזה לא התכוון, לשני הצדדים הם עושים כאלו טעויות משלימות שהם בעצם זה לא משנה, זה עדיין, התהליך לא מסוגל להגיע לכדי הגשמה. אז הגורם השלישי הוא באמת שהוא קצת יותר מנותק מהנסיבות היומיומיות, פחות מושפע מיידית מפיגוע טרור או בנייה או הקמה של מאחז. אז אולי הגורם השלישי הזה יתעורר, ויחד עם עצם העובדה שלדעתי שני העמים מסוגלים עקרונית לקבל פשרה, כל הנסיבות, אז יכול להיות שהנסיבות יפשילו. לא יודע אם עניתי בצורה מספקת, אבל... לא, זה מצוין. אני שואל אותך אבל בכל זאת עוד שאלה שחשבתי עליה וזה. כשאני, האנשים שפה מתעניינים באוסלו, מי שמסתכל על דברים שכתובים על אוסלו, והיום המון אנשים מפרסמים, גם ספרים, אבל גם המון ביוטיוב ופודקאסט, וזה, אנשים מדברים על מה שהם קוראים לו תהליך השלום, או תהליך המזימה והקונספירציה של פתח. מה שאני מוצא זה שהאנשים שהיו חלק מהדבר הזה, יש להם יכולות רפלקסיביות מאוד מוגבלות. כלומר, הם מאוד מאוד בטוחים בעצמם. הם מאוד לא, נגיד, ה-back and forth הזה שאתה עושה בין הישראל, הם לא עושים את זה. הם, למרות שהם אלה שכוננו את התהליך, והם נפגשו עם האנשים, והם ראו את הפערים. הרפלקסיביות שלהם היא אפס, ואז אני שואל אותך, האם אתה חושב שאגב, כולם היו גברים, כן? בשלבים האלה, האם אתה חושב שהיה לדבר הזה חלק בזה שכל הדבר הזה בעצם התגלגל איכשהו התגלגל, זאת אומרת, מההיכרות שלך, מאחר ויש לך היכרות יותר אינטימית, וגם אני יודע שדיברת עם האנשים שהיו חלק מהתהליך, אם אתה חושב שלהיעדר הרפלקסיביות שלהם, וזה שבסופו של דבר הם נושאים ונותנים, הם עורכי דינים כאלה, שדנים בזה,
או אנשים שהם מאוד מאוד, שהקונביקשן שלהם והאמונה שלהם במה שהם עושים היא כל כך גדולה, שהם פשוט לא יכולים לשמוע את הצד השני. שהם פשוט לא מסוגלים לשוחח ולבוא במשא ומתן. האם אתה חושב שיש לזה חלק באיך שהדברים התגלגלו? כן, זה מאוד משלים את ההערה של עידו, שלגבי איך קרה שהנרטיב הזה התקבע. באמת שאני חושב על זה, בזה פחות הקדשתי את הפודקאסט. כאילו, האנקדוטה הזאת על חודייביה, באמת, היא דוגמה של איך התקבע הנרטיב כזה. לא נכנסתי יותר מדי לשאלת מחקר הזאת, וזו שאלת מחקר ראויה, ואני יכול לומר, למשל, כאילו, אתה יודע, הרצאה די דומה להרצאה שאני נותן עכשיו של שלמה בן עמי. ששלמה בן עמי הוא היסטוריון, פרופסור שלמה בן עמי. אם אתה רואה את ההרצאה הזאת ואתה רואה את הממואר שהוא כתב בשנת 2004, אין מה להשוות בכלל. אני מסכים. זה מאוד תמוה בעיניי, שבן אדם שכותב שההצעות של ברק היו מטופשות לחלוטין והרסניות לאמון בין שני הצדדים, בוחר בסופו של דבר בהרצאות שהוא נותן בחוגי בית, לייחס לערפאת תכונות אוריינטליות של מה זה ערבי, של מנטליות ערבית, של מנהיג גרילה, לא יודע, כל מיני, באמת, חוזר למין איזשהו תכונות מהותניות של ערפאת, כאשר קרוב יותר לזמן האמת, הוא הודה בכך שהוא היה מסרב להצעות האלו. אז כשדבר כזה מסתובב, וגם מגיע לעמודי הארץ, איפה שהרבה אנשים שיש להם השפעה על השיח הישראלי קוראים, אז זה בטוח, זה בטוח יוצר את הרושם הזה. יפה. ואני גם מבין, כאילו, ובאמת, זאת באמת סוגיה שהיא נגזרת, היא כאילו, היא באמת פחות עוסקת במה שקרה, אלא איך קרה שאנחנו זוכרים את מה שקרה. וכן, בהיבט הזה יש אנשים שנושאים יותר אשמה מאנשים אחרים. אמיליו? אחרון. תודה רבה. טוב, שמי אמיליו מרסיפר. רגע, שנייה. שומעים אותי? שומעים היטב. יופי. דיברנו על נושא הנרטיב. לדעתי הנרטיב זה מלכתחילה היה נרטיב מוטה. כמו שאתה דיברת על 7 לאוקטובר, שינה משהו אצלנו. אז כנראה שהנרטיב הקיים, נרטיב שהתעלם לגמרי מתנועה שמתפתחת מתחת לקרקע בצורה מאוד משמעותית, שיכול לשנות בצורה גם משמעותית את כל ההתייחסות של התנועה הפלסטינית. אוקיי, כן, אני חושב השאלה בעצם שהוא שואל, זה אם אנחנו בספטמבר 93 על מדשאות הבית הלבן חותמים עם פתח, ואנחנו למעשה מתעלמים לחלוטין מזרמי עומק אחרים שבעצם תופסים פופולריות הולכת וגדלה בחברה הפלסטינית, המוקאוומה וחמאס. נכון. הציפייה הייתה שערפאת ילחם בהם. והאמת שאחד הדברים שאני מזהה, שהוא בניגוד לדעה הרווחת, אם כי לא של כל הישראלים, של השמאל הישראלי, זה שבנימין נתניהו עשה עבודה לא רעה בלהכריח את ערפאת להילחם בחמאס. ובתקופה ההיא, ערפאת הפעיל יותר לחץ על החמאס, והיו פחות פיגועים.
וזה משמעותי, זה פיגועים, זה הרעל מספר אחד של האמון הישראלי בהסכם. זה גורם מספר אחד לאיבוד האמון. אז אני חושב שברמות די גבוהות של תודעה, הייתה הבנה אחרי הפתח מחכה לנו חמאס. כלומר, במובן הזה נתניהו לא לחלוטין נגד הסכמי אוסלו, ואפילו הייתי אומר, הוא בהחלט העביר שרביט למישהו אחר. מי שהרס אותם זה ברק, זה כרונולוגית ידוע. אז הוא לא פעל, הוא באמת פעל כמנהיג אופוזיציה שהתנגד להסכמי אוסלו בתקופה שלו, אבל אני חושב שהייתה הכרה ברמה כזו או אחרת בזה שיש פה יריב, או יש אויב חמור יותר, ויש אויב שאפשר להגיע איתו לפשרות, ואולי כדאי זאת אומרת, קיומו של חמאס בהחלט גרם לישראלים, להנהגה הישראלית, להבין שיש תועלת בהמשך המשא ומתן. לא יודע אם זה לגמרי ענה. דבר אחד אני אגיד עוד דבר. אני עכשיו בעצם עובד על העונה השנייה גם, במקביל לזה שאני מנסה לתרגם. אני עובד על העונה השנייה שמתמקדת בהתנתקות, וזה קשה מאוד לתת לרצועת עזה את חזקת החפות. קשה מאוד, אחרי שאתה יודע מה שקרה ב7 לאוקטובר, להבין שהדברים ב7 באוקטובר קרו 30 שנה אחרי אוסלו, ולא תוכננו בשנת 56 בפעם הראשונה שישראל כבשה את רצועת עזה. צריכים להשקיע בזה עבודה, אבל זאת המציאות. זאת הגישה הנכונה, ככה אני רואה את זה כהיסטוריה. אוקיי. תודה. אנחנו נסיים פה. איזה כיף. איזה כיף שהצלחנו לדבר איתך, ושהצלחת, למרות 5 בבוקר, והשלג, בן שמתעורר באמצע הלילה. והבן שמתעורר, והחזרת אותו לישון ככה, השתקת את זה, וזהו, ואתה צריך ללמד אותנו גם את זה, לא רק את האופן שבו אתה חוקר את ההיסטוריה של הסכסוך. אז זה היה מעולה, וזה היה מפגש חזק מאוד. אני מאוד ממליץ לכולכם לשמוע את הפודקאסט הזה. אני יודע שסטודנטים בקורס שלי שמעו אותו כבר יותר מפעם אחת. וואו. והם חוזרים לזה, וזה עושה סדר, וזה עושה עבודה טובה, ולדעתי, למרות שלא מדובר כביכול בפלטפורמה אקדמית, אני חושב שבאקדמיה, בוודאי ש-it will resonate. כאילו, הדבר הזה יהדהד וימשיך, יקבל תוקף. אני חושב שזאת גם הזמנה, בתור היסטוריון, אתה יודע, התחלנו ממקומות מאוד דומים, אתה חקרת את המנדט הבריטי, ופתאום העיסוק הזה, ביותר כאן ובעכשיו, למרות שזה מפחיד, אני חושב שיש לזה משמעות גדולה ורלוונטיות עצומה למקום שבו אנחנו חיים, והלוואי והיסטוריונים יעשו את המעברים האלה בצורה רצינית ומעמיקה, ומחויבות כמו שאתה, ואנושיות ורפלקסיביות כמו שאתה עושה את זה. אז המון המון תודה. אני משתמש כאן ב10 שניות האחרונות כדי לומר ששבוע הבא אנחנו ניפגש עם דוקטור יאיר הירשפלד, שהיה מהיוזמים של תהליך אוסלו, וגם כתב על תהליך אוסלו, והוא ייתן את הזווית שלו לסיפור הזה, ואני בטוח שזה גם כן יהיה מאוד מאוד מעניין, ממקום של אדם שעשה את הסיפור וחווה את הסיפור, ולמרות הגיל שלו עדיין רואה את עצמו אחראי ונושא ונותן אפילו בתוך המורכבות של הימים האלה. אז תודה לך מפילדלפיה הרחוקה. שמישהו מהקהל ישאל את הירשפלד מה הוא חושב על הסרט אוסלו ב-HBO. יפה, הנה כבר יש לנו... שמישהו ישאל בשמי ושיחזור אליי עם התשובה.
או שאתה תקום שוב ב5 בבוקר כדי לראות את יאיר. לא יקרה, לא יקרה. תודה רבה יוני, היה ממש כיף. תודה רבה לכל השואלים והשואלות. ביי, להתראות. יום טוב, ביי ביי. תודה רבה. חן חן. חן חן.